והחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, והיא ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה. יעקב אבינו עליו השלום היה צדיק יסוד עולם, בחיר האבות. אי אפשר בכלל להבין את המדרגות שלו. הוא חי 147 שנים. אומרים חז"ל שיעקב היה אמור לחיות כמו יצחק, 180 שנה. זה הזמן שהוא היה אמור לחיות. למה הורידו לו 33 שנים? לא יאומן כי יסופר. נחזור לפרשה הקודמת. ויבא יוסף את יעקב אביו וימידהו לפני פרעה, ויברך יעקב את פרעה. אומרים חז"ל, יעקב בירך את פרעה שהנילוס יעלה אליו. נילוס זה נהר, אחד הנהרות הגדולים ביותר בעולם, שהנילוס יעלה אליו, ומאותו רגע פסקה הבצורת במצרים. זה יעקב אבינו, תראו זה מדרגה. הוא אומר, בירך אותו, יהי רצון שהנילוס יעלה לרגליך, הנילוס ענה לרגליו, והשתבח שמו לעד, פסקה הבצורת. ברכה של יהודי אחד. ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך. בטעמים, כמה, רצה לעשות לו עין הרע, פרעה הרשע הגמד הזה. אמר לו, כמה ימי שני חייך, כמה אתה חי, תראה איזה זקן אתה, רצה לעשות לו עין הרע. מה אמר לו יעקב? ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגוריי 30 ומעט שנה, מעט ורבים היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי בימי מגוריהם. יעני, רצה שלא יהיה עין הרע, אמר לו, עזוב אותך, כולם 130 שנה, מעט ורעים, אבא שלי חי, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם, אבא שלו היה בן 180, אני סך הכל בן 130, מעט ורעים היו ימי חיי. באותו רגע אמר הקדוש ברוך הוא, אני שמרתי עליך 130 שנה, כל כך הרבה הייתי איתך, וכל אשר תלך, בכל מקום, הצלתי אותך מפרעה, מעשיו, הצלתי אותך מלבן, הצלתי אותך בדינה, הצלתי אותך עם יוסף, וזה מה שאתה אומר, 30 חייך, שלא יגיעו ימיך לימי אבותיך, במקום הוריד לו 33 שנה. אתם יודעים מה אנחנו לומדים מזה? מה קורה לבן אדם שמתבכיין? בן אדם שמתלונן, קשה לי, לא טוב לי, ההורים שלי יותר מדי לוחצים עליי, הם נותנים לי יותר מדי כסף, גם את זה שמעתי, אשתי יותר מדי מתקשרת אליי, לא הולך לי, הילדים שלי עושים לי בלגן. תראה מה זה, יעקב אבינו קודש קודשים, אדם כזה גדול, צדיק יסוד עולם, סך הכל רצה לבטל את העין הרע של פרעה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מעט ורעים היו חיי, אני הייתי איתך בכל פינה וזווית על פני כדור הארץ, ואתה ככה מזלזל בזה? אין בעיה, זלזלת בחיים, חס ושלום נלקח את החיים. זה מוסר השכל הכי יקרים, הפה שלנו זה קור אטומי. בפה שלנו אנחנו יכולים להפוך עולמות בתפילות, להפוך עולמות למעלה ולהפוך עולמות למטה. להפוך עולמות למעלה זה אומר, אתה יכול לחיות מתים בפה שלך, אם אתה יודע שמות של שם המפורש, אתה יכול ללמוד תורה, שזה הדבר הקדוש ביותר בעולם, אתה יכול להתפלל על בני אדם, לרפות חולים, לפקוד עקרות, לשלוח פרנסה לבני אדם, על ידי הפה שלך. מצד שני, אתה בדיוק כל הדברים האלה שאמרתי, אתה יכול לעשות ההפך. אתה יכול להוריד. ואחים, לפעמים אני שומע אנשים שפשוט מאוד, הם אוהבים להתמסכן. אוהבים להתמסכן. ומי שאוהב להתמסכן, הקדוש ברוך הוא נותן לו הרבה סיבות להתמסכן. אל תלכו שבי אחרי יצר הרע. כשאתה אומר, אני מסכן, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה מסכן, אחרי כל מה שנתתי לך אתה מסכן, אני ארים אותך. אני אראה לך מה זה, מסכן אמיתי. יעקב אבינו, שאני בטוח שהיו לו סיבות למה הוא אמר את זה, שלא יהיה עין הרע. 33 מילים הוא אמר, 33 שנה הורידו לו. על זה שהוא התמסכן. קשה לך? תגיד, אני לוחם. אני אקום, אני אפתור את הבעיה. אני עובד קשה? אני עובד קשה. אבל יש לי בריאות ואני עובד קשה. יש לי עכשיו כמה דברים שאני צריך לטפל בהם? אני אטפל בהם. יש לי בעיות של פרנסה? השם יעזור, אני אתפלל על זה, אני אטפל בהם. יש לי בעיות של בריאות חלילה? אני אטפל בהם. יש לי בעיות של זוגיות? אני אטפל בהם. אבל אני לא מסכן. אני לא מסכן. תבדקו כמה פעמים בחיים שלכם הפכתם את עצמכם למסכנים. זוגיות, אשתי ככה וככה. מה אתה רוצה? בלי אישה, אחי?
פרנסה, ילדים, מה אתה עושה? בלי ילדים? זה, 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 מה אתה מסכן? אם ניקח את עצמכם כל אחד ואחד 20 שנה אחורה, 20 שנה אחורה, מה הייתם מבקשים? הייתם מבקשים להגיע לבב שתם היום? אישה, ילדים, כן? פרנסה, אז מה אתה רוצה? קיבלת אישה, ילדים, פרנסה, מה אתה מתלונן עכשיו? שיש לך בעיות בזוגיות? שיש לך חינוך ילדים? חינוך ילדים זה עבודת פרך. להצליח בחינוך הילדים, לחנך אותם כמו שצריך, זה עבודת פרך. אבל אתה רצית את זה, מה אתה מתמסכן? רצית את הילדים האלה כדי לטפל בהם. אותו דבר, על הבריאות. רצית על אריכות ימים? אז הנה, השם נותן לך עוד חיים. אז קצת קשה לך פה, קצת קשה לך שם, כואב לך אגב, כואבת לך הבטן, כואבת לך זה, אתה מסכן? תלחם. תדעו לכם, אחים יקרים, זה, אני הבאתי את הפסוק הזה, אני מביא את זה הרבה ברצאות, את מה שאני אומר לכם. המעט ורעים ימי שני חיי, לפעמים אתה שואל בן אדם מה שלומך, הבן אדם פותח לך מגילת איוב. פותח לך כמו איוב. צרות וצרות וצרות, דחילק נשמה, למה אתה משחק אותה מסכן? זה לא שהוא משחק אותה מסכן, הוא מרגיש מסכן. אני אסיים במשפט מאוד פשוט. יש הרבה אנשים בחיים שלנו, שאנחנו פוגשים, שיש להם בעיות כלכליות. זה הקדוש ברוך הוא החליט. בעיות רפואיות, הקדוש ברוך הוא החליט. יש ילדים, אין ילדים, הקדוש ברוך הוא החליט. יש אישה שבאה אליי, כולה בדמעות, בחיות נוראיות, שיש לה שלושה ילדים. והיא עשתה טיפולים, ונפל. לא הצליח. עוד טיפול, לא הצליח. והיא קרועה, היא אומרת, הרב, אין לי טעם לחיים. תסלחו לי, אבל היא לא מבינה מה היא עושה במילים האלה. שלושה ילדים יש לך, גברת. מה את בוחרת לראות? את בוחרת לראות את זה שאין לך חמישה, או שיש לך שלושה? גם למי שיש בעיות בפרנסה, פיתרו אותו מהעבודה. אתה בוחר לראות את זה שיש לך בגדים על הגוף, יש לך אוכל, יש לך בריאות, יש לך הורים, יש לך חברים, יש לך מיליון ואחד דברים טובים, או שיש לך בעיה בבריאות, או בפרנסה, או בזיווגים, בזוגיות, או בכל דבר אחר. מעט ורעים ימי שני חיי, עונש מיידי, 33 שנה הורידו לו. וחבל. יעקב אבינו זה קודש קודשים. אנחנו לא נגיע לעולם להבין אפילו את המדרגה שלו, לא למדרגה שלו, להבין אותו. הפה שלך מנצח. אני לוחם. שמעתם? אתה לוחם, אתה פייטר. קשה? כולנו קשה. אם לא קשה לך בחיים, סימן שאתה בטלן. מי שאומר לך לא קשה לי בחיים, הוא בטלן. אין, הוא לא עושה כלום. ולא לעשות כלום, לא שווה כלום. כל מי שעושה, לפעמים מאירים לי הערות. עכשיו יצא קליפ על השיר, בוא תכיר את אבא ילד. אז יש אנשים שמאירים מערות, אומרים, הרב, למה לא שם את הכתוביות? הרב, למה זה בצירה ולא בסגול? הרב, כן, מרים, למה לא מרים? הרב, הרב, הרב. נכון, יש הערות. אז מה, תיפגע? מי שלא עושה, לא טועה. מי שעושה, יכול לטעות. נכון או לא? מה, עדיף לא לעשות? בוא לא נעשה כלום, נהיה מסכנים. מה, מי אני בכלל? מה אני, השכל שלי? מה אני? לא, לא שווה כלום. לא תעשה, מה יצא ממך? זירו, אפס, נאטינג. אתה רוצה שיצא לך משהו? תעשה, תטעה, אז מה?